שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. שפע יששכר, המחיר זול, הלקוח יקר. קורא איתי, טוב, שוערת איזה שכבה של מרינגל. יאללה, גזרזיף שנוצא, עונג של שבת, כנף של מלאך. אני בדיוק פה עם שירלי, לוקח את הטלפון, שירלי עושה לי אפרנק, כל אתה לוקח את הטלפון. אמרתי לה, יש איזה כמה דברים חשובים לעשות, היא עושה לי מה כהנה וכהנה. אמרתי, איזה כהנה? מה את מכניסה כהנה? זה בן אדם שאני אוהב, רוצה להגיד לו משהו, עושה לי מי פרסלני. מה פרסלני? מה את מערבת את פרסלני? זה איתי, עושה לי איזה איתי? מי זה? לא מי זה, מי זאת? מי זאת איתי? אתה תרגי כבר, גם שירלי. איתי יש לה בת מצווה. איתי בת מצווה, כן. אז איתי שלי, נשמה, שירלי אני ושירלי רוצים להגיד לך מלא מזל טוב, נשמה, את חוגגת בת מצווה, את בת 12. אז נשמה, תגשימי את כל החלומות שלך. אל תשאיר אותם על הכרית. חלומות נועדו שנגשים אותם, לא להשאיר על הכרית. תגשימי את כל החלומות שלך. חלום אחד שיהיה ככה שלום עולמי, ושאר החלומות בשבילך תתפנקי על החיים איתי, זה שלך. ואינשאללה יוגשמו כבר השנה כל החלומות. איזה נשמה של ברבור, איתי, היא נשמה, איזה איתי, היא נשמה, אוהבים אותך, מזל טוב. איתי, זה אנטולי קירילנקו משף יששכר סניף יבנה. מה זה, שמעתי יש לך יום הולדת, ולא סתם יום הולדת, זה בת מצווה. נו תקיטאי, דווי, רצה לסופר, זה קנה ממתקים. מפנקת, זה חברים חברות, זה לא חוגגת, זה כמו זה, מה זה, זה טיטינסקי, זה ברקמצה. איתי, דווי, מזל טוב לבת מצווה, חוגגת זה כמו שצריך, שומרת על מצב רוח, נו ואם מצב רוח יראה, תקרא פרק קופה ראשית, זה עוד מעט זה ספיישל. דווי, איתי, מזל טוב, ודש מאנטולי. איתי, מה העניינים איתי? זה אמנון? כן, טיטינסקי? נו באמת, נו די, את לא מזהה? הפאה, נכון. הפאה, כן, אמא לקחה לי את הפאה. שמה במדיח, כן. היא שוטפת את הפאה במדיח, עם ליזול. ואז אני תולה על הראש. תקשיבי, מתוקה, ציפור קטנה לחשה לי שיש לך בת מצווה. כן, אז אני מאחל לך שמחה ואהבה, ובאמת כל מה שמפנטזת תקרה. ותעשי לי טובה, תבדקי את מחיר הלבן באזור שלך. אוקיי, אם הוא פחות מ1.60 תתקשרי אליי. מזל טוב איתי, מזל טוב, רק טוב. רגע, אמא שלי, קוראת לי, אני צריך לקלח אותה. יאללה מתוקה, מזל טוב. שלום לכולם, כאן רמזי עבד רמזי מדבר, ואני רוצה לאחל המון מזל טוב לאיתי היקרה שחוגגת בת מצווה. רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, שפע של ברכות, שפע של בריאות, וכמובן שפע יששכר. תזכרי, זה לא סופר, זה מיני סופר. איתי, אהלן, איתי, מה שלומך? מה נשמע? ציפור קטנה לחשה לי שיש לך בת מצווה. אז קודם כל אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. וככה לכבוד הבת מצווה אספנו פה כסף, אני ואנטולי, מכל החבורה, מכל החברים, וקנינו לך שובר לסדנה של שוני סטרטינר איך להתעשר ביום. אז כבר אני אגיד לך שהסדנה הזאת היא לא באמת אפקטיבית, אבל זה היה הדבר הכי זול שיכולנו להביא. זה היה או זה או כרטיסייה של קפה עם ניקוב אחרון, והעדפנו לשמור את הכרטיסייה, בסדר? אז איתי, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות ואושר, שתהיה לך שנה מדהימה, וכל שתבקשי, אמן ויתגשם.
איתי יקירתי, שלום, כאן שוני וייסטרטינר קואוצ'רית על. נתבשרתי כי בימים אלה את חוגגת בת מצווה, וזו הזדמנות מצוינת עבורי לברך אותך קודם כל בשפע של מזל טוב, ולשלוח במיוחד עבורך קופון הנחה לסדנת הקואוצ'ינג שלי, GPS לאושר לבנות מצווה. צרפי כמה חברות טובות ותבואו. תבואו, כן? בנוסף, אני שולחת לך שקית מלאה בממתקי בריאות שכל ילד וילדה אוהבים. קצת חטיפי קוסמין, פינוקי עולש, חרוב טו גו, קוסמת קיד, תתפנקי. אז איתי מתוקה, אני מקווה שאת מאוד מקפידה לא לאכול שוקולד אחרי השעה 7 בערב, שאת מקבלת המון המון מתנות, ואני שולחת לך המון המון אהבה. ביי, שוני. איתי המתוקה, שלום, כאן אסתי, מבאסתי, אבל מהיום, ממש בשבילך, לכבוד בת המצווה, אני אסתי בסטי, ואני פה כי אני רוצה לשלוח לך מלא חיבוקים ונישוקים וחיזוקים. ממני, אסתי בסטי, ומכל שפע ששכר, סניף יבנה, אוהבים אותך מלא. תעשי אספרסו כפול לדוד, 2 סוכר למוטי, ושיהיה מתוק. איתי, תקשיבי רגע, מה שמעתי? תקשיבי, זאת כוכב השביט שפע ששכר, סניף יבנה, קופאית ראשית. תראי, אני פשוט את כל הבלון שלחתי לפחחות רכב ולנגרות, כי אני רוצה להיות מתוקתקת, שמעתי בת מצווה, את יודעת מה יפה בבת מצווה, מלבד המצוות ש12 זה גיל עגול, בלי עודף, ככה אני החלטית. סטופ כדור הארץ נגעתי בסינור ובמשקף, שזה הכי שווה והכי מכריע. תראי מה אני מציעה, בואי לקופה שלי, תגידי כוכב השובבה והמגניבה והכי שווה, וישר אני מקדמת אותך לראש התור. הדבר המעצבן הזה עם כל האנשים שחופרים לי, שמה סגור, עושה לך גליצ'ות על המסוע 12 פעם ועוד אחת עליי בשנה הבאה. בסדר? שזה יוצא ביחד הכי פשוט, 12 ועוד 1. מי לא יודע? 12 ועוד 1, כאילו, מה הבעיה? לא יודעים 12 ועוד 1, נגיד יש לי 12 תפוחים, נכון? מוסיפה לזה בננה, ביחד אני מקבלת עוגת תפוחים עם בננה. מזל טוב. שפע יששכר, המחיר זול, הלקוח יקר. איתי צ'וק, מתוקה שלי, המון המון מזל טוב. אני לא מקורי כמו כל כוכבי קופה ראשית, אבל אני זה שסידרתי אותם. המון המון מזל טוב, אוהב אותך, שיהיה לך את הבת מצווש הכי מהממת שיש, אוהב אותך המון המון המון, ואיזה כיף שאנחנו משפחה. שכל חלומותייך יתגשמו, וכל המתנות הן שלך, לא של אמא ואבא, שלך.